אז אנחנו עוברים כאן איש והיום ללמוד אתכם איך להיכנס לשרת ישראלית שאני מאוד נוהגת בכרום. כמו שאתם רואים יש לי אותו כבר, אני מחק אותו. כמו שאתם רואים, עשיתי את הסרט, אתם לא רואים את זה, עשיתי את הסרט, פעם כבר לעשות, מחקתי אותו, עשיתי אותו, אוקיי? אתם נכנסים לגרסה כמו שאתם רואים, מנחשים 1.21.4. אתם או נכנסים לפה או לפה, כשהם יכולים למחוק את הרסטורם שבא לכם פה, ופה באדרס אתם יכולים לכתוב את זה, כאילו לא יכולים, אתם חייבים לכתוב את זה, ואיזשהו שבא לכם פה למעלה, נקרא לזה שרת טוב ממליץ בכרום. אוקיי, נצא לרפרש, ייכנס. כמו שאתם רואים יש פה את זה, אני יכול לעשות 1, 2, 3, 4, להמציא סיסמה. אל תדאגו, אתם לא חייבים לשמור את הסיסמה. זה יוצא היום עוד 14 דקות, זה רבע שעה, שזה ממש טוב, אני חיכיתי לזה. ואתם יכולים להיכנס לסורווייבל, וכמו שאתם רואים יש פה דברים מאוד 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 מושקעים. יש פה זיקוקים, כמו שאני אוהב. כמו שאתם רואים מאוד יש כאילו סופורט כאלה טובות, כאילו ספינים וכאלה, נראה לי. אני, כן, ממליץ בחום על השרת הזה, תסתכלו. יש פה נגיד מכירה פומבית, חנות, אוקיי. יאללה, בוא נלך, אני אראה לכם פה את המקום הזה. אוקיי, חנות דייג, יש לכם פה את זה, אבל אני יותר שמתי לב לזה בסרטון הקודם שצילמתי. אבל שאתם רואים יש פה פלייר. כן, אתם רואים יש פה פלייר ששיחק הרבה זמן. אוקיי, נראה לי שאני אעשה גם סרטונים ביוטיוב ולא רק לטיקטוק. כן, אוקיי. עכשיו, כמו שאתם רואים, יש פה בדברים פה בצד. יש פה מלא אנשים מחוברים ביומיום. יש פה דברים פרקטיקלס מושקעים. לקח להם זמן ללמוד את זה, כמו שאתם רואים את כל זה. אתם רואים? אנשים כותבים פה בצד דברים. יש פה אחלה דברים. אז אני אסכם בזה שכן כדאי לשחק בשרת הזה, זה מאוד טוב, יש פה מלא חברים, לשחק איתם, וכן. טוב, זה הסוף של הסרטון.